כן, מה זה קנטה? איזה מזליסט מסריח, מכוער וגדוש ושמן ומחוץ. מה זה קנטה? זה נראה שווה איזה 400,000, אחי. וואט דה פאק, טוב, למכור את גומז או להשאיר, מה? למכור, יצא לו קנטה, אני בהלם. משמן ענק הזה. למחוץ הזה, שלא יודע כלום מהמשחק הזה, משחק בו 7 שנים. גומז, יאללה. טוב, מה, עושים SBC עכשיו? יאללה, נעשה אחד. אתה צריך לרשום פודבין, אחי. מה, מה, איך גומז? ג'ו. בוא נראה כמה בדיוק. לא, אתה מחאה. אוווה. כן, כן, לא. אוווה. מה זה משנה? ב-17,000 פיפה פוינטס, יא מפגר. אתה דפוק? בוא נראה אם יש הרבה כאן, אז נבקור אותו ב-38,000, יאללה. יש לי עוד 100,000 על זה, מה? נכון, נכון. אז תשיג עוד 40 ותמיד.